אני מאוד מתרשמת מהופעה של ציפי לבני. רואים שהיא מאוד חיכתה לזה. כן, גם בתספורת שלה מאוד מושקעת. והחליפה מאוד אלגנטית. והמבט מאוד נחוש. בשיניים מאוד מבריקות. גם תנועת הידיים מאוד החלטית. והתאורה מאוד מחמיאה לה. והדיבור מאוד בטוח. על מה היא מדברת? ערב טוב, אנחנו כאן במהדורת השבט. תוכנית החדשות האובייקטיבית ביותר בטלוויזיה. ללא משוא פנים. המהדורה שבניגוד לאהוד ברק לא תעזוב אתכם לרגע. ונפתח בכמה ידיעות. גופתו של יושב ראש הרשות הפלסטינית לשעבר יאסר ערפאת הוצאה מקברו לצורך בדיקה. במרץ אמרו כי מדובר בחלון הזדמנויות שעל הממשלה לנצל כדי לחדש את המסע ומתן. בעל הירוק מקווים שבבחירות הקרובות יצליחו לעבור סוף סוף את אחוז החסימה. מצביע פוטנציאלי הסביר, אני מצביע לעלי ירוק, כי אני יודע שרק הם יעשו משהו עם הפתק שלי. חבר הכנסת ממפלגת חדש דוב חנין אמר שתמיכת ישראל ברשות הפלסטינית בפנייתה של האחרונה לאום תהיה פתיחת דף חדש. אבו מאזן מסר בתגובה, דבריו של חנין הפתיעו אותי לרעה, לא ידעתי שהוא מכיר בישראל. הפריימריז בליכוד הושלמו והמפלגה הצפויה להמשיך בשלטון גם אחרי הבחירות הקרובות מציגה רשימה ששברה חזק למעמקי הימין. איתנו בונה עדר כדי לנתח את המצב. ערב טוב, בונה. ערב קיצוני, תמר, הייתי אומר. וזה עוד לפני ההפיכה לרשימת ביברמן, כשהח"כים של ישראל ביתנו הצטרפו. מעורר דאגה. את לא יודעת עד כמה. אני עוקב בחשש אחרי הקצנה של הליכוד עוד מהבחירות הקודמות. איך אנשים טובים כמו מרידור ובגין נשארו בחוץ? אבל ב-2008, כשבגין חזר לליכוד, אמרת שהוא עדות לתהליך ההקצנה של המפלגה של נתניהו. מתי הוא הפך למתון? ברגע שהוא כבר לא בליכוד? בדיוק. חוץ מזה, למה אתה מזכיר שמות מעבר? החששות הם אמיתיים, שמות כמו זאב אלקין, יריב לוין, דני דנון. אבל אלה לא שמות חדשים, הם היו פעילים מאוד בכנסת האחרונה. בעיקר בתחום החקיקה. הדרקונית. אם יורשה לי. מספיק רק להזכיר את חוק ההשתקה שנועד להיאבק בנו, העיתונאים. בכל מטרתו הייתה להוריד את כלב השמירה של הדמוקרטיה על ארבע. לסתום פיות. בדיוק. אני כבר 3 שנים כותב ומדבר גם ברדיו, גם בטלוויזיה, בלי הפסקה על סתימת הפיות הזאת. אגב, לא הזכרנו את פייגלין, שהורשע בהמרדה. הורשע! איפה אולמרט כשצריך אותו? פשוט להזדעזע. שפוליטיקאים שהורשעו בבית משפט רוצים שוב להיבחר לכנסת. כמו שאני רואה את המצב, לא יהיה לי למי לכתוב בקרוב. כי הארץ הזאת תתרוקן. אנשים יראו את רשימת הליכוד ביתנו ויעלו על המטוס הראשון למדינות שהן באמת דמוקרטיות. אבל אז הם לא יממשו את זכות הבחירה שלהם. נו, יש דרך טובה מזו להראות שלא נותנים להם להשמיע את קולם? שלא נותנים להם להגשים את רצונם? אותי זה לא משכנע. כבר שנים שנשמעות הבטחות מצד מתנגדי הליכוד שהם אוטוטו עוזבים את הארץ. אבל כולם עדיין כאן. לא נכון, אני רק לפני שבועיים הייתי בכנס של עיתונאים בגרמניה, כנציג האיגוד הישראלי, וחוץ ממני, אף אחד לא רצה לחזור לארץ. אולי כי היית הישראלי היחיד שם? אני רואה ששנאת הזרים תוצרת הליכוד הקיצוני כבר חלחלה גם אליך. כמה עצוב. אז בונה, מה עושים? מקווים שתקום תנועה מתונה ושפויה בתוך הליכוד, שתמלא את הייעוד של הליכוד, כפי שז'בוטינסקי ראה אותו. נשאר שם עוד בכלל מישהו כזה? כן, ומתנה. ביבי נתניהו. בסדר? יוסוף. אהלן, אהלן. מה זה? מה יש לך שם? הנשיא מורסי, יש פה מכתב מהנשיא אובמה. תפדל. תפדל. אתה יכול לעשות מבטא של אמריקאי מושבל? סמח לי. למוחמד ידידי, אני מודה לך על מכתבך שהאיר את עיניי. לרגע קצר כעסתי על הצעדים האחרונים שנקטת בהם, אבל נרגעתי שהבנתי ממך שהאמון שוב יצא לכיכר תחריר רק כדי להריע עלי על שאפשרתי לך להרחיב את סמכויותיך, כמו שאפשרתי לפני שנתיים את הדחת הדיקטטור מוברק. פו! הודה לעמך בשמי. אתה עובד אליי, זה מה שהוא כתב? רגע, יש עוד. אסמח לי. שמחתי גם לדעת שאפילו השופטים בקהיר אוהבים אותי.
סליחה שלא הבנתי את מה שקרה וחשבתי שהם שופטים נגדך בגלל המהלכים האחרונים. איזו הקלה הזו הייתה לגלות במכתבך שהם רק לקחו חופש כדי לחגוג את שיתוף הפעולה בינינו. תגיד לי, החסין הזה זה באמת מנהיג העולם החופשי? רק הבורג שלו חופשי. סמע לי. תן להמשיך לקרוא. סמע לי. מר מורסי, עוד אבקש ממך להמשיך לדאוג לשקט ולשלום השכנה מצפון. התרשמתי במיוחד ממבצע המתן בסתר שאתה מאפשר לטובת עזה המוכה. לא קראת במכתבך המנהרה התת-קרקעית למען השלום הדמוקרטיה. חוד נשיאותו, מה זה דמוקרטיה? זה בדיחה של אמריקאים, אני אסביר לך אחר כך. ואסיים בנימה אישית. זו תחושה טובה לדעת שבשם האחים המוסלמים כתבת לי שאני כמו אח בשבילכם. ברגשי כבוד, הנשיא ובמה. זה כל כך מרגש, זה היה נשמע כאילו אובמה ממש מדבר מגרונך. הוא רק היה צריך לשמוע את מה שהוא רצה לשמוע. ולידיעות נוספות. פלסטיני שהורשע כחלק מאיחוד משפחות לקבל תעודת אזרחות ישראלית ולהתגורר בטייבה, הוא החשוד בהנחת המטען שהתפוצץ בשבוע שעבר בקו 142 בתל אביב. גורמים בחקירה מוסרים, זאת לא פעם ראשונה שתושב טייבה מגדיר עצמו פלסטיני, פועל נגד ישראל. תושב שועפאט הודה שהניח מטעני דמה במספר מקומות בירושלים כמחאה על מבצע עמוד ענן. פרקליטו מסר, אין להעמידו לדין, הרי גם ממשלת ישראל שלחה את צה"ל למבצע דמה בעזה. האיש שברח יותר מדי. היו היה איש ששאף תמיד לעמדת כוח, אם כי אף פעם לא החמיץ הזדמנות לברוח. כבר בילדותו היה לו תחביב מלא חן להרוס ארמונות שחבריו בנו בחול קודם לכן. ולפני שההורים הבחינו בבכי ובמאומה, הספיק אהוד הקטן לברוח בזריזות רבה. הילד הזריז הלך וגדל, ולפתע מצא את עצמו רמטכ"ל. וגם כאן הוכיח, כמו כלום, את זריזותו הרבה בקריאת מצב חירום. בעת אימון, הראה תאונה נוראה. אך אהוד כמו גדול, זינק על מסוק ונעלם בסערת חול. בסיום שירותו המוצלח והמאותר, אלא מה, החליט שהוא צריך להנהיג את המדינה. הוא ניצח, כמובן. רק דבר אחד קצת קלקל, משהו קטן על עמותות או משמו החוק בישראל. אחרים נחקרו, אך אהוד בן רגע, מכל אחריות, ברח בלי פגע. ובעוד מבצע נועז בשנת 2000, ברח מלבנון עם הזנב באחוריים. ובזכות זה הביא שלום ושלווה, כך נספר. ואולי רק עוד 6 שנים של קטיושות. מי סופר? וכמובן, אסור לשכוח את התוכנית שהגה בראש לברוח מיד מכל עזה ויישובי יוש. וכאשר הצד השני סירב לקבל המתנה ופתח באינטיפאדה וטרור בכל פינה, אהוד הקטן ברח מהתפקיד חיש מהר, וכך זכה לעוד תואר שאת ארונו מאתר, לא רק החייל עם הכי הרבה אותות, אלא גם ראש הממשלה שכיהן הכי פחות. לאחר שהשתעמם בדירתו גבוה מעל הארפיח, החליט שהגיע הזמן שוב מנהיגות להוכיח. אמנם הפסיד ונפל בבום טרח, אך לא חייל מאותר כמוהו ייבהל מכך. הוא קיבל תפקיד שר, כי כיף לשלוט, זה ברור. ברח מהמפלגה שעמד בראשה והפך אותה לפירור. והיום הוכיח כי גם כאשר זה מאוד נוח, עוד יש לו את הכישרון המופלא לברוח. ולאחר שהבין כי לציבור ממנו כבר נמאס, שוב ברח בגבורה ובאופן מנומס. ותמיד רק במקום אחד הוכיח אומץ ועוצמה. בעיקר נגד מי שלבש חולצה כתומה. כי כמו אז עם ארמונות החול והילדים, תמיד ידע להפעיל כוח דווקא נגד ידידים. זה היה סיפורו של חייל נורא מאותר, שהפך לשר ביטחון נורא מיותר. או בואו נקרא לו ידידיי, פשוט האיש שברח יותר מדי.
ונסיים בידיעה משמחת. ציפי לבני השיקה את מפלגתה החדשה שתיקרא בשם התנועה. יועצי הפוליטיים אמרו כי הם כנראה מצאו תמונה שתתאים לשם המפלגה. עד כאן מהדורת השבט. תוכנית החדשות האובייקטיבית ביותר בטלוויזיה. ללא מסו פנים. עתונות אמיצה. תאמין לי. Thank you.